בו, אתה מדבר בשפה לא שלך, מסתכל על עצמך מהצד ומוחא כפיים על כל תחביר לשוני נכון. אתה הכי טוב כשאתה זמני, ים יבשה, איש אישה, מזוודה. אתה משלם ושומר על מרווח של בתי קפה תעשייתיים בשדות תעופה. אחרי משמרת עם פפיון נכנס אל העמדה, חבורה של מלוכסנים מחכים לטיסה. יש לברר האם תסמונת טורט יכולה להתארץ גם בשפה נרכשת. Thank you.
תתקשרו להורים שלכם. אודי, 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 אודי. אהבתי את החומר המוקדם שלך יותר. תכף.